We're broadcasting from the region of Gaza in Kibbutz Saad. We're visiting the area and the forces around. We understand that Hamas doesn't mean to release anybody. They are not going to release any more hostages. And we have to go in and do it militarily. And we also have to destroy the leadership of Hamas. This is the main command center of the Nahal Oz military base. We're about a mile away from the Gaza border right now. And in the morning of October 7th, this place was struck very hard. More than 150 Hamas terrorists infiltrated this base. We're right now standing in the main command center. And it's a tragedy. It's completely burnt out and destroyed. 66 IDF soldiers lost their lives on this base. The Hamas terrorists came in three waves starting at 6 a.m. Now this base, the Nahal Oz base, is here in order to protect the surrounding kibbutzim, the Nahal Oz kibbutz and the Kfar Aza kibbutz. But unfortunately, rather than being able to protect those people, the soldiers here were fighting for their lives. They weren't able to send support to the kibbutzim because they were under fire here. And if you look around at this tragedy, it's amazing to think what those soldiers went through. Seven of the soldiers were taken, kidnapped into Gaza. One of them was killed. One of them was returned by an IDF operation. Five of them are still being held hostage. These are young people. These are heroes of Israel who fought with all of their might. They didn't have enough ammunition, but they fought till the very end. And Nahal Oz, the translation of the word Nahal Oz, Nahal Oz, the Oz is the word courage. Nahal were the original pioneering military youth who came to this area in order to build up this part of the land. And the youth, the boys and girls, the men and women who fought here really protected Am Yisrael, protected the Jewish people. It wasn't until 2 p.m. in the afternoon that backup came, that the Tzanchanim, the paratroopers, the elite forces were able to help out here. But at that point, much of the damage had been done, and this place is a reminder of the tragedy of October 7th, but the Oz, the strength and the courage of the Israeli soldiers. And you can see on the wall right over here, someone wrote in the ash with their finger, Am Yisrael Chai, the nation of Israel lives. Inside the command center, it's completely burnt out. You can see all of the destroyed computers, all of the infrastructure in ash. In fact, some of the soldiers who lost their lives here took more than a month to identify their bodies. But inside the command center, it's filled with memorial candles. People come here and offer a prayer and a moment of silence over the tremendous loss of life that happened in Nahal Oz. צהריים טובים, אני אורן, למי שלא מכיר, אורן סולומון, אני מנהל הלחימה של אוגדת עזה, כמובן איש מילואים, וגאה להיות שייך לביטחוניסטים. שבת, 6:30 בבוקר, אני שומע מטח מתעורר למעשה לכל מטח רציני מאוד, משמעותי מאוד, ומבין מיד שזה הפשיטה. למה? כמו שתיארתי, אין מודיעין מקדים, זה לא משהו שידענו עליו לקראת איזשהו מהלך שמתוכנן, אגב, לא תגובה שלנו כי לא עשינו כלום, ולא איזשהו משהו שהכרנו דרך המודיעין. תרחיש הייחוס של האוגדה זה לקום בבוקר, בלילה, בשבת או לא יודע מתי, שיש לה פשיטה בהפתעה ללא מודיעין. זה ככה אנחנו צריכים להתכונן, אחת או שתיים. שיש מתח, יש פשיטה. למעלה מ-3,000 וככל הנראה בין 4,000 ל-5,000 מחבלים. זה מה שהיה. נותן גז, מורידים את הראש, עוברים בלי פגע. אמרתי, כדורים שורקים. אני מתקשר לאוגדה, אומר להם, יש מחבלים באלומים. אומרים, כן, יש פשיטות. אני אומר להם, בסדר, אני בדרך לאוגדה. ממשיך לנסוע לציר ובעצם עוברים דרך בערי. ובערי שוב נפתחת עלינו אש. הבן שלי צועק, אבא מחבלים, אני מסתכל, רואה חוליית מחבלים, שלושה אם אני זוכר נכון, שחור, יורים עלינו, ירי מטורף, כנל, מורידים את הראש, נותן גז, נס משמיים, לא פוגע בנו, עוברים, ואני מנסה לסמן לרכבים שעוברים מולנו, אנחנו ראשונים בכביש, אין כלום.
שזה 7 וכמה דקות, שלמעשה מסמן להם באורות ובידיים, שיבינו שיש משהו, אני לא יכול לעצור אותם, נוסעים. יורד, אומר לבן שלי, יאיר, אנחנו לא נוסעים לאוגדה, המשימה שלנו פה זה להציל את האזרחים. ואנחנו מתחילים לצעוק לאזרחים, למבלים, צאו ורוצו. עכשיו, הם לא מבינים. אני מבין את הסיטואציה, יש מחבלים, יש פשיטות, הם מבינים שיש מה? רקטות. אנחנו מגיעים ראשונים לפני המחבלים. כן, לא תיארנו, הבימה המרכזית הייתה פה. פה במיוערת היו עלים שבהם לנו הזה, ובאזורים פה הרכבים. וחניוני רכבים כאלה, ואחר כך הם יצאו. אבל זה דקות ארוכות שאנחנו מריצים מאות אנשים החוצה. ופתאום אנחנו שומעים את היריות אצלנו, ואני מתחיל לראות מלא אזרחים מבלים ומבלות פצועים שרצים אלינו, חלקם נופלים לידינו, אני אומר לכם, כמו זבובים בעשרות, פשוט נופלים לידינו, מלאי דם, הירי עלינו, אני בא, ברמה אישית, אני בא לעזור למישהי שהייתה בדופן המזרחית, ליד אחד הרכבים, ומתחילים לראות עלינו, אני שומע את הכדורים שורקים, אני בלב, אומר לעצמי, רגע, מה אני עושה, מה עושים? נלחמים. הם נמצאים משמאלי, אני אומר להם, תקשיבו, יש מחבלים, נעשה פה קרב השעיה, ככה אני אומר להם, אתם משמאל, הבן שלי ואני מימין, ונשא את המחבלים, נראה כל פעם כמה כדורים, נעט אותם, ואני מתקשר לאוגדה, ואני אומר להם, אנחנו פה, אני במסיבה, אני מבין, זה המסיבה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, תכף יגיעו כוחות, זה לא, זה אין כוחות, עוד מעט יגיעו כוחות. ואנחנו מתחילים לראות במחבלים, היה לי אקדח, אקדח, אנחנו 4 אקדחים, ומתחילים לזהות את המחבלים, 200 מטר נניח מולנו, מתחילים רגע לראות להשות אותם, הם מתחילים להתקרב אלינו מהכביש. המחבלים מהכביש יורים עלינו, אנחנו יורים עליהם. אנחנו מתחילים בעצם להילחם בין המכוניות, ומאחורינו רצים אנשים, וכל מי שרץ, אנחנו אומרים להם, רוצו, אנחנו קדימה מחפים, והם מאחורינו, פצועים מגיעים, ואני רואה בעצם פצועים שנופלים, אני שומע את האזרחים צועקים, חטאים, ציוד רפואי, ואני רואה אמבולנס אזרחי שנתקע בין המכוניות, גם הוא היה פה כנראה והוא תקוע, ואני אומר להם, שברו את האמבולנס, הם לא מבינים מה זה, שברו את האמבולנס, תוציאו ציוד, מחבלים מתקדמים, באש תופת. אני אומר לכם, אש תופת, זה מקלעים, זה RPG, המכוניות מתפוצצות לידינו, משמאל, מימין, RPG מעל הראש, אנחנו תוך כדי RPG מעל הראש, ירי מטורף. והם מתקדמים, ובאיזשהו שלב אני אומר להם, חייבים לדלג לאחור, בפקודה שלי שוטרים מדלגים, יאיר מדלג ואני מדלג אחרון, מדלגים חיפויים בין המכוניות וכל פעם מדלגים. אני זוכר אותם, למה הם גם לא מסתערים עלינו? הם יכלו להסתער בקלות, ואני כל הזמן בראש אומר רגע, שלא יסתערו עלינו מכמה כיוונים. הם פשוט עברו בקצב שלהם, בין המכוניות, מכונית מכונית, ועשו וידוא הריגה. ואני אומר, אין סיכוי לצאת מהמקום הזה, אין סיכוי. אני מוריד את הדרגות, שם אותם בכיס, ואומר לעצמי, שאם אני הולך, לפחות שלא יהיה להם הישג של קצין בכיר, לא הרוג ולא חטוף, שלא ידעו. אני אומר, שמע ישראל בשקט, הבן שלי גם אומר, ואני לא חושב על עצמי בכלל, אנחנו נלחמים. ואני חושב עליו לכמה מילי שניות כאלה, בכל זאת יש לו תינוקת, ואני אומר לו, יאיר, שים לב, תכניס את הראש, כשאתה מדלג, כשאתה לא חשוף, וממשיכים. הגיע הטנק שעוד לא ברור לי מאיפה ומה, אבל אני פתאום רואה טנק, התמונה שלי בראש זה כמו בסרטים. כאילו, אני מסתכל, אומר, כמו בסרטים, עולה על רכבים. אני לא יודע אם הוא עלה על מחבלים, זה בכלל לא משנה דרך אגב. עלה על רכבים, נוסע על רכבים, המחבלים מתחילים לירות עליו, אני שומע עוד RPG ופיצוצים וירי, ובעצם מפסיקים לירות עלינו והם יורים עליו. אני מתקשר לאוגדה, לקמבץ, ואני אומר לו, חנן, תקשיב, יש פה טנק, אני רואה את הסימול שלו, 2B, תעלה מולו בקשר, אני אכוון אותו למחבלים שבמיוערת. הוא אומר לי, שמע, אין, לא יודע מי זה הטנק הזה. אין סיכוי שאני מצליח לדעת מי זה. אני אומר לו, טוב, בסדר, אנחנו פה בקרב. שלח כוחות שיהיה לך. והטנק בעצם משהה את ההתקפה של המחבלים עלינו, אנחנו מתארגנים מהר,
הטנק מה עושה? עולה על הרכבים ופתאום פונה ימינה שלו ונוסע בעצם דרומה. נוסע על הציר המקביל של הכביש, יש ציר מקביל, ועובר אותנו דרומה. לא מבין מי, למה, כמה, אני בכלל בטח לא יודע מי נמצא בטנק. ואנחנו מתארגנים מחדש, מחבלים מתחילים עוד פעם לראות עלינו, ואז מגיע עוד פעם, אני אומר לכם, עוד פעם, שמע ישראל ופרקי תהילים, מה שאפשר להגיד בלב, ונס. מגיע מאחורינו בחור בשם איליה, עם כובע המאבטח, גם הוא הסתבר לי, הוא היה מאבטח במסיבה. בחור אמיץ, שראיתי אותו נלחם על הכביש וכן הלאה, אבל מגיע פתאום עם רכב, בתושייה, רכב קטן, וצועק לנו, כנסו עכשיו לרכב, אני אומר לו, סובב את הרכב, והשוטרים נכנסים לרכב, הבן שלי נכנס, ואני בעצם נלחם ויורה במחבלים, והבן שלי צועק לי, אבא, כנס עכשיו. אני אומר להם, רגע, אני פה במגע, הוא צועק לי, כנס עכשיו, נותן לי איזו סתירה כזאת שמהירה אותי, בעצם מה עכשיו אתה יורה עכשיו, כאילו, כמות של מחבלים, בוא נדלג. אני בא להיכנס לרכב, אין מקום ברכב. רכב קטן, כולם יושבים, אני זוכר חצי רגל ימית שלי יושבת, אני תופס בזה, הדלת פתוחה לגמרי. ככה, אני אומר לו, שמע, סע לאט לנהג, לאיליה, סע לאט שאני לא אשאר פה על הכביש. והוא נוסע לאט ומדלג אותנו, אם אתם רואים, כיוון השלוחה הוא כזה, הכביש מתעכל פה בהמשך, פה, יורדים מהרכב, מתארגנים על הכביש, מסתכלים שמאלה, מה אנחנו רואים? את הטנק. טנק שנסע, עומד על הציר, חונה על הציר. היא אומר לשוטרים, רוצו מהר, תחפשו את המפקד, אני אכוון אותו. צועקים לי, אין אף אחד בטנק. אני אומר עצמי, איך זה יכול להיות? אני רץ לטנק, עולה לטנק, ואומר לי, השוטר, יש פה איזה גופה, ואף אחד לא נמצא. ואני אומר בלב, איפה הצוות? חטפו אותם, ברחו, מה עושים? הכל מהר ולא סטרילי. יורים עלינו מהחורשה, יורים עלינו חבלים, כדורים, עפים. צריך לחשוב מהר מה אני עושה, אני אמנם מחה טנקים לשעבר, אבל אי אפשר להפעיל טנק לבד. לא ב-05, לא בתותח. מה עושים? יש תרגולת. מורידים את המקלע מפקד. ואני באמת ברך על זה ומוציא מהר את המקלע. מוריד ארגז תחמושת, קופץ מהטנק והולך, מנסה להפעיל את המג. אני דורך את המג, תקוע. אז אני מקלל את השריונרים ואומר, יאללה, עכשיו הם לא זה. דורך, לא מצליח לדרוך את המג. אומר, קחו אותו לשוטרים, אולי יש לכם יותר כוח, תנסו לדרוך. מנסים, אני רואה אותם ככה, לא מצליחים. אני אומר להם, טוב, תביאו לי חזרה, אני מתפלל בלב, שיעשה איזה נס. ואני מצליח לדרוך את המג. דורך את המג, מיד פותח את המכסה, שם את השרשור, סוגר, מתחיל לראות כמה כדורים נתקע. אין לי הרי דורגלים, זה מג מפקד, אין לו דורגלים, וגם הקאט שלו זה לא קאט חיר, ואין לו רצועה, מי שיודע, זה. מה עושים? מוציא את כל השרשור, לוקח את הארגז תחמושת, שם מתחת, מוציא את הכדורים, הידיים שלי עם קביעות, דורך חזרה, מתחיל לראות, בסדר, והוא יורה. ותוך כדי מגיעים אלינו ניצולים. פתאום קופצים לנו בין העצים, מהצד השני של הכביש, מהעצים שמה, רואים אותם. בואו הנה אזרחים, בואו הנה מהר, תעמדו ליד הטנק, תעמדו מאחורה, שוטרים. יש לך נשק ארוך, כל מי שמגיע, לא, טוב, תהיה מאחורה, אתה מקדימה, ככה מחלקים ובעצם נלחמים. ואני יורה עם המג, גם יזום, ואני גם רואה למעשה, למשך כל היום, אני ככה כבר אומר, יש גלים של מחבלים. פה למעשה יש עשרות רבות של מחבלים שמסתובבים, וממהלך היום, כל היום, מה הם עושים? הם הורגים את מי שפה, ורודפים אחרי מי שאולי בורח, ומגיעים לקצה של החורשה ומזהים אותנו, עשרות אנשים. מצטברים אלינו לאורך היום עשרות, בין 60 ל-70 אולי בסוף היום סיימנו. תכף אני אגיד לכם. אבל עשרות אנשים שמצטברים, הם רואים אותנו, ומנסים לצאת אלינו להתקפה. אני רואה אותם בזווית שלי, כי אני בזווית החזית, הטנק מסתיר את האזרחים והשוטרים מצד ימין לא רואים, ואני למעשה התמקמתי שם כי אני רואה את החורשה, ואני רואה אותם כל פעם, אני זוכר את זה, מאחורי העצים באים לצאת, רואה אותם מהניסיון לצאת מאחורי העץ, אני יורה עם המג, אני יורה טוב, גם בהם,
גם למטה, אני רואה את הכדורים שורקים. אגב, אני כל הזמן חושב שלא יפגע חלילה באיזה אזרח, אבל אני רואה את המחבלים, אז אני יורה למחבלים. ופוגעים, מרחיקים והתקפות. מחבלים מגיעים עוד, יורים על הטנק RPG, כי הם חושבים שהטנק פעיל, ויש רכב מאחורי הטנק, חוטף עוד RPG, רכב לבן, רואים את זה בסרטונים שרצים, ובנס, ה-RPG לא עף עלינו ולא פוגע, אולי רסיסים אחר כך נודע להיפגע קלות בחלק מהחוסים שם מאחורי הטנק. כלי היחיד שבעצם עוצר אותם זה המאג. קצב אש, כלי מדהים, יורה, ואני גם יורה יזום כדי שלא יבואו, וזה עוצר אותם. לקראת 10 חם מאוד, ויש פצועים, צועקים, יש פצועים, מים, ואני אומר לשוטרים ולאזרחים, לכו עכשיו, תעברו בכל המכוניות, תפתחו מה שלא נפתח, תשברו את המכוניות, ישברו אותם, תוציאו מים. מוברים, שוברים מכוניות, מוציאים מים, מחלקים לכולם מים, מביאים לנו מים גם, קודם כל פצועים ואזרחים, מביאים לנו מים, אנחנו שותים וממשיכים להילחם. אני מתקשר לאוגדה, אני אומר להם, תקשיבו, יש פה גלים של מחבלים, אני עם עשרות אנשים פה, אתם חייבים לשלוח כוח אליי. אומרים לי, אין בעיה, לא אין בעיה, אבל אומרים לי, כוח של מצדה בדרך אליך. הנה החבירה, הנה הקצין. מתכתב איתי מישהו, אני שולח לו את המיקום, הם לא הגיעו אליי, אבל אני מבין שאוטוטו מגיע כוח מצדה, ואני נלחמים עם על הזמן. ולקראת הצהריים אין לי כבר טלפון, 13%, ואני אומר להם, תחפשו מתן גלקסי ברחבים. זה המכשיר קשר שלנו. והם באמת הולכים, חפשים, מתאינים לי את הטלפון, ואנחנו ממשיכים לדבר עם מי שצריך באוגדה. מסדרים את הרכבים, אני מסדר אותם כבר גם על הציר וגם על הכביש, בכיוון תנועה, וכשהם הגיעו, אני מבין שאפשר לפנות את הפצועים. אני אומר לשוטרים, פנים את הפצועים קשה, את הפצועים, את האזרחים, את השוטרים, בסוף הבן שלי ואני. והמסר שלי בעניין הזה, זה גם הגבורה של העם, וגם להגיד לכולם, באמת, זה המקום כולנו, גם להיות מאוחדים, וגם עם ישראל חי. I'm standing right now in Kisufim, what used to be a very peaceful kibbutz right on the Gaza border. The people in these kibbutz, when they would use up clothing or they have toys, things they no longer needed, they'd package them up and ship them off to the residents of Gaza in order to show love and provide for them. That was the mentality of the people who lived here. And right now on these steps right here, it's very hard to stand here. These steps are where the Hamas terrorists murdered the head of the security squad of this kibbutz. And we'll go inside this home right now. Inside this home, this is the home of Roni, who is a member of the security squad. And now that the head of the security squad from October 7th was murdered, Roni is now the head of the squad. Roni found himself in his home right here on October 7th. Hamas came in the front door, and Roni, along with his wife and his children, ages 7 to 16, hid. They stayed in the safe room with the door closed. For 8 hours, Roni held the knob of this safe room as Hamas terrorists used his house as their command center as they tried to slaughter the people of Kisufim. 22 people here in Kisufim died. Hamas terrorists for 8 hours sat here and they planned. And you can even see they sat and they went through the refrigerator, they drank the arak, they were drinking alcohol, they were eating the leftovers in the fridge as Roni is in the safe room protecting his family, holding the door shut for 8 hours until backup could come and they could go into this room and they could kill the Hamas terrorists who again were using this place as the command center. One of the heroes of Kisufim is Shai, who on October 7th lost his sister's family, his sister and her whole family died in their home. The Hamas terrorists entered their home, killed them all, and then in the neighboring home, they set it on fire in order to have the residents of that home exit so they could also be killed. And Shai, while standing in front of his sister's home wherein she and her children and family died, he said, "Don't feel sorry. Don't be merachem. Don't just try to give mercy for what happened here, because we have to understand that to live in the state of Israel, there is a price to pay.
and the price to pay is worth it for the Jewish people to live in their homeland. And it's a powerful thing for a man who lost his family to stand in front of that tragedy and to say there is a price to pay, but this is our land, this is where we belong. And he said that we need to be strong in memory of his sister and her family. We need to keep smiling. We need to keep proud, keep staying proud of being Jewish and living in this land. I think our perception has changed because it has always been there. I mean, you saw on October 7th such incredible acts of bravery. You saw in a bomb shelter not very far from here, Anir Shapira, a young soldier from the Nachal Brigade who actually saved so many by showing leadership, but they hid in a bomb shelter thinking they are just rockets. And then terrorists who came from Gaza started throwing grenades inside the bomb shelter. He threw them all out, until the seventh grenade, until unfortunately in the eighth one, it exploded on him and he passed away. But you see the bravery of this young generation we used to call Gen Z. And what I liked in one of the interviews, it was somebody told me, Gen Z, it's like Generation Zionism. So this is really, I think, encapsulate the emotions in Israel right now. The younger generation who is doing it in a style, they're doing it in, they take pictures, they take GoPros, they even, one of them wrote an entire book called Personal Number 10723. They really document the experience, they want the world to know, and they, I think, really, we haven't seen such a generation ever. I think it's called the Victory Generation for a reason, because we see really a phenomena that we thought people forgot already, of young people waving Israeli flags, even, you know, laying tefillin and, getting emotionally attached to the roots of Judaism and Zionism and the reason why they're here. Many of these young people, when I talk to them, they tell me that, you know, on October 7, we really had a restart. I mean, we really took interest in Israel national security as of this point on. And, it's just amazing to see this generation. You can definitely tell the generation is improving as time goes by. And it's really a beam of light. It's a sign of optimism for the future of this country. I think they're going to take the October 7 perspective. And I really hope that this generation will replace the existing leadership generation and will become the next chief of staff and the next minister of defense and the next minister of foreign affairs and the next prime minister. Because if there's anything that we learned is that... these people do it in style. And as you can see very clearly right now, this is not a generation of, the Yom Kippur War. I think right now they are shameless in a good way. They are determined to show the world that we are not Jews on trembling knees anymore. And 15, 20 years from now, I think they'll take this experience of them fighting for their lives in a Nova party or inside Gaza, taking pictures for their girlfriends or spraying on the walls the name of their friends who passed away, and they're dedicating the explosion to them. I think they're taking this experience decades on, and this is what we're going to see, very hopefully.